מוסד. הפך להיות מוסד. הוא פועל כבר 15 שנה והוא שוקק חיים. הגלריה היא אחת מהגלריות הראשונות שהוקמו בירושלים כגלריה חברתית. אני צלם, הסטודיו שלי פה בשכונה. הדלת פה תמיד פתוחה. זה נותן המון המון לי לסביבה ולשכונות פה. כשהיה לי את היום הולדת 75, עשו לי הפתעה ושמו את כל הציורים שלי שם על הקיר. הגענו לברבור ושם כל הציורים שלי וכל המשפחה. הגינה של ברבור זה בין הגינות הקהילתיות הראשונות בעיר, בירושלים. המפגש החברתי, המקום הזה שעובדים ותוך כדי מדבר עם הבן אדם שלידך על מה היה או לא היה בחיים שלך. באים, כל אחת מספרת מה שהיה עבר עליה, אוכלות קצת. ואחרי כך אנחנו יושבות לצייר. סטודנטיות חרדיות, סטודנטים חילונים כמובן, יהודים, ערבים, צעירים, ילדים ומבוגרים. והם כולם מגיעים לכאן ובעצם פוגשים אחד את השני. יש משהו מאוד מרגש בזה ששומנות יכולה להיות משהו שמחבר בין אנשים במקום מפגש. איכות של התערוכות כאן מבחינת אומנות היא באמת מאוד גבוהה. חוץ מזה יש תערוכות חברתיות של כל מיני עמותות שאנחנו מקבלים איתן דיאלוג. כמו עמותת שקל, שזה בעצם שירותים קהילתיים לאנשים עם צרכים מיוחדים. והשנה הולכת לתערוכה חדשה של אנוש. המקום כמעט בשבילי הכל אידיאלי בשביל לעשות תערוכה. היום אנחנו בפתיחה חגיגית של תערוכה פוגה בשלושה קולות, והאומנים והאוצרות והאוצר של הגלריה כאן. מיד גרמו לנו להרגיש בבית ולהרגיש שזה איזשהו מקום שמקיים חיים קהילתיים ותרבותיים. יש כאן גם תערוכות אומנות, אבל גם יש כאן המון אירועים של חברה וקהילה, כמו שירה ונגינה וספרות. I choose Jerusalem. Eternal Jerusalem and its unending construction. הגלריה נותנת לנו להשתמש בחלל באופן חופשי, ולראות נותן לנו להשתמש בחלל, גם עובד איתנו על האירועים. חבר'ה שסיימו עכשיו את הצלם, מסררה, תיאטרון החזותי, שיהיה להם איזשהו מקום להציג פה בתוך העיר, מקום להתבסס, להראות איזשהו צעד ראשון לתוך העולם. אנחנו דואגים לתת איזושהי אופציה להישאר כאן בעיר. הרעיון הוא באמת להביא איזשהו מגוון שמייצג את החברה, ואנחנו מאמינים ורואים בעצם שזה כל יכול להתקיים במקביל. מרכז תרבות. מרכז תרבות ביתי, לא מרכז תרבות כמו תיאטרון ירושלים, שאתה לא יכול להיכנס, קודם כל אתה צריך להתלבש ככה, ושנית אתה צריך לקנות כרטיסים שאין לך את הכסף. כל הדברים היפים, הקטנים, כמו הסנדלר הקטן שישב כאן, והמכולת הקטנה. זה משהו בשביל אנשים שאין להם כל כך הרבה כסף, ואין להם כל כך הרבה תוכניות, הם נכנסים ויש משהו יפה. מאות בני ובנות נוער שבתו מלימודים והגיעו להפגנה מול הכנסת בדרישה מהממשלה החדשה לעצור את משבר האקלים. במקביל למחאת הנוער הישראלי התקיימו כ-1,300 מחאות דומות בעולם. جينا احنا طبعا من الشمال بندرس المال ودود للبيئه واحنا وصلنا للقدس عشان نشارك بالمظاهره وندعم الفكره انا واولاد صفي العشر تلاف يعني خشبت شبكي كمان مش منيوتنا ده بمعنى خرده مؤد عمقه لما شو هلك يكرت لنا العالم بمعنى هلك ومعبدت المشابين شلو هلك ومتخمم אנחנו נמצאים מול סכנות סביבתיות שהן גדולות מעבר לכל שיעור. יש לנו אסטרואיד שקוראים לו משבר האקלים,
והוא הולך לפגוע לא בבום אחד בעוד 10 שנים, אלא הוא כבר משפיע ומטפטף את הנזקים שלו כבר עכשיו. התקשורת לא מתייחסת לנושא הזה כמו שצריך, והיא בעצם מרמה את הציבור הישראלי, כי היא כל הזמן נותנת לו אירועים חד פעמים, חולפים, שהיא חושבת שיספקו לה יותר רייטינג, וכמו הרבה נושאים שהם חברתיים, זה לא נשמע כל כך טוב לדבר על זה. יש קשר מאוד ברור בין המשבר הסביבתי לבין זה שמתגמלים כאן רכב פרטי ולא משקיעים בתחבורה הציבורית. כאילו יש כאן משהו שבו אנשים עושקים אותנו על חשבון משאבי הטבע שלנו, על חשבון הציבור, ובעצם מחריבים את הסביבה בדרך. חלק מהתלמידים קיבלו תמיכה ואף הסעה מאורגנת מבית הספר. חלקם נאלצו לעזוב את הלימודים תוך כדי התנגדות ואיומים בהשעיה מטעם המורים. אני קיבלתי תמיכה מבית ספר ואני מכירה תלמידים שלו שלא קיבלו אישור לצאת, ואז זה יורד לך בתעודה, אז אתה עושה מין שיקול קר כזה. כי אני חושבת שהמנהלים צריכים לבוא ולקחת בתי ספר שלמים למחאות האלה מתוך הבנה שזה הדבר הכי חינוכי שאפשר לעשות. זאת אומרת, שתלמידים ימחו למען העתיד שלהם, יהיו אקטיביסטים, יהיו פעילים. את הנושא של איכות הסביבה והגנת הסביבה הוא פחות סקסי. אנחנו יכולים לשבת כמובן פה בכנסת ולחוקק חוקים, ויש הרבה מאוד חוקים שאנחנו יכולים לחוקק, לאסור על הורדת עצים, לחייב מינימום של שטח ציבורי פתוח בכל תוכנית בנייה, לשמור על איכות המים, אבל הם יכולים לגרום לכך שזה יקרה. זאת אומרת, אני רואה בבני הנוער האלה שנמצאים כאן את הדחיפה, את הדרך באמת להביא למודעות של כל המחוקקים. העובדות המדעיות ידועות, אך הממשלה אינה מקבלת את ההחלטות הנכונות לטובתנו ולטובת הדורות הבאים, והזמן מתקתק. אז איך הצליחו האזרחים באנגליה, בווילס ובסקוטלנד לזכות בהכרזה מהפרלמנטים שלהם על מצב חירום סביב משבר האקלים? הארגון הזה שנקרא Extinction Rebellion, שהתחיל באנגליה, בבריטניה, ובעצם שם לעצמו מטרה לקרוא למנהיגים קודם כל לומר את האמת, דבר שני, להוריד את הפליטות של גזי החממה לאפס, עד הם אפילו יעד מאוד שאפתני של 2025, ודבר שלישי זה לעשות את זה בצורה כוללנית אזרחית, זאת אומרת להקים מועצות אזרחיות כדי למצוא איך לעשות את זה, כדי שזה לא יהיה בידי ההון שלטון. זה יחד עם מחאות התלמידים הזיז שם את הפרלמנט להכריז על מצב חירום אקלימי, והדבר הזה שתופס בעולם כולו הולך לקרות גם בארץ. הדרישות שלנו עכשיו הן קודם כל הכרזה על מצב חירום אקלימי, כמו שקרה בבריטניה לאחרונה, הפסקה של שימוש בדלקים מאובנים, מעבר ל-100% אנרגיה מתחדשת עד 2050, ודרישה נוספת היא הוראת תוכנית לימודים מעמיקה מכיתה א' עד י' ב' בנושא משבר האקלים. יש אנשים שעושים את זה, אז קל לנו להתערב, יש תנועת נוער חיה, תוססת, מדהימה שעושה את זה, אז פשוט בואו, פשוט בואו. חושש מהגירוש, כי אם אני אלך לפיליפינים אני לא יודע מה קורה שם ואני לא יודע את השפה. I'm feeling very sad and every day we have a scared in our heart. We can't sleep in the night and day and we can't go in the work in the peace. אני רוצה להישאר כאן כי בניתי כאן את החיים שלי והחברים שלי כאן, ובפיליפין אין לי שום חבר ואני לא מכיר שם אף אחד. אני אוהב את ישראל, רוצה להיות בצבא ולא רוצה לשמור על ישראל. אני חושבת שזה לא נכון שמנסים לגלש אותנו, כי שאנחנו כולנו ישראלים, מי שחי כאן, מי שנולד כאן, מי שמדבר עברית, אז הוא ישראלי. אני חושב שזה חוסר הומניות לגרש ילדים שנולדו וגדלו פה וחברים של הילדים שלנו מגיל הגן. אני לא רואה דרך אחרת, הם חייבים להישאר פה, חייבים למצוא את הדרך. איך אפשר לשלוח את הילדים המדהימים האלו מפה? אנחנו צריכים את עובדות הסיעוד האלה, צריכים אותם הקשישים, צריכים אותם באמת האנשים הסיעודיים במצב הכי הכי קשה. אנחנו צריכות אותם, בטח בטח את אלה שנמצאות הרבה שנים, שכבר מכירות את ההוויה הישראלית, את השפה העברית, אין ספק שצריך אותם. לגרש אותם רק בגלל שיש להם ילדים, אני חושבת שזה טעות מרה. מדינת ישראל היא מתנהגת בצורה שהיא ערלת לב, והיא שוכחת שהיינו פליטים בעצמנו,
ואנשים הגיעו לפה מנסיבות קשות, ואנחנו רוצים לקבל אותם, ואנחנו יכולים לקבל אותם. עשינו הפגנה, ואנחנו, כן, אנחנו רוצים לעשות כמה שיותר הפגנות, כמה שיותר גם, אנחנו שולחים מכתבים לחברי כנסת, ואנחנו באמת עושים כל מה שאנחנו יכולים לעשות בשביל לעזור. בגלל שאנחנו בתוך מערכת בחירות, זה יכול ללכת לשני קצוות, או באמת ניסיון של שר הפנים להוכיח כמה הוא נוקשה כלפי האוכלוסייה הזרה, ומצד שני, אני מקווה שהאנושיות וההומניות תתגלה, והוא יגיד, אוקיי, אני משאיר אותם, נותן להם להישאר, נפתח באיזשהו הליך באמת הומניטרי נכון. זה כבוד גדול ומאוד מאוד לא מובן מאליו לדבר פה היום, ואני מודה לוועד הקוראים ולכולכם. בימים הנוראים האלה של דה-הומניזציה הולכת וגוברת, של פשעים יומיומיים נגד האנושיות שישראל מבצעת, מהמשטר הצבאי בגדה דרך הריסות בתים בגליל ובנגב ועד זוועות המצור, ההפצצות, הירי בחפים מפשע והרצח בעזה, בימים האלה ובמיוחד ביום הזה אין מקום שהייתי יותר רוצה להיות בו מאשר פה איתכם בסולידריות ובתקווה. אני כאן כנציגה של מועצת השיבה, שזה פורום שהתעצב במסגרת עמותת זוכרות בשנה האחרונה, של יהודים ויהודיות, ישראלים וישראליות, שתומכות בזכות השיבה של הפליטים והעקורים הפנימיים הפלסטינים ופועלות למען מימושה. המועצה פועלת מתוך התפיסה שגירוש תושבי הארץ ב-1948 ומאז הוא שורש הבעיה, ושרק מימוש השיבה יוכל להפסיק את הנכבה המתמשכת, ליצור מרחב שוויוני, צודק ודמוקרטי לכולנו בין הירדן והים. עיקרי העקרונות שניסחה המועצה פורסמו כמסמך חזון, והמסמך הזה מהווה בסיס לבניית תנועה של ישראליות וישראלים שתומכים בזכות השיבה, מכירים באחריות שלנו הישראלים לנכבה ובאחריות שלנו כפעילות להביא את חזון השיבה אל הקהילות שלנו, אל האחים והאחיות שלנו הישראלים. אלה עיקרי המסמך. מוטלת עלינו אחריות לפעול לקידום שיבת הפליטים והעקורים הפנימיים הפלסטינים, לפעול בתוך החברה היהודית כדי להגביר מודעות למשמעות השיבה, נחיצותה, צדקתה והתכנותה. השיבה בעינינו היא הזדמנות לתיקון, לא איום על היהודים החיים בארץ. שיבה היא זכות בלתי מעורערת, ושיבה היא גם תקווה לכל יושבות ויושבי הארץ הזאת. היא הזדמנות לבנות כאן חברה צודקת יותר וטובה יותר לכולנו, כולל תיקון עוולות בתוך החברה היהודית. אנחנו קוראות לארגוני ותנועות זכויות אדם להעלות את זכות השיבה לראש מעייניהם ולפעול לקידומה ולמימושה. נפעל כדי להעלות מודעות לגבי השיבה, לחנך לשוויון, צדק ודמוקרטיה אמיתיים, להילחם בגזענות המתפשטת בחברה שלנו, לאתגר את התפיסות הקיימות הכורחות את הזהות היהודית שלנו בזהות של המדינה ובציונות, ובהכרח למחוק את הפלסטינים כדי להתקיים. את המשוואה הזאת כל בעלת ובעל מצפון חייבות לשבור. אנחנו רואות עתיד שבו פני הארץ השתנו לטובה בעקבות שיבת הפליטים. אנחנו רואות שינוי משטרי שיאפשר כאן חברה דמוקרטית מבוססת שוויון וחופש, חברה רב תרבותית שתיתן ביטוי והכרה למקורות תרבותיים אזרחיים והשתלבות במרחב. ובה תוכל להשתלב גם הזהות היהודית, כאשר היא לא תהיה עוד ציונית וגזענית. אני חברת מועצת השיבה, עם שאר חברות וחברי המועצה, לא רוצות עוד לראות בעצמנו כובשים ואדונים. אנחנו רוצות לחיות כשוות בין שוות, שווים בין שווים במרחב הזה. על כן אנחנו מתחייבות מכאן, מעל אדמת הכפר העקור חובזה, לעשות ככל יכולתנו על מנת להגיע לציבור שלנו, לקרוא להכיר בנכבה הפלסטינית, להכיר באחריות שלנו על גירוש רוב העם הפלסטיני ממולדתו, להכיר בזכות השיבה
לפעול לתיקון העוול ולעשיית הצדק למען חיים של שלום ושותפות אמת לכל תושבות ותושבי הארץ הזאת. תודה רבה, רמדאן כרים. בתחילת החודש התקיים אירוע שבמציאות אחרת, מתוקנת יותר, היה יכול לפתוח את כותרות החדשות. יהודים מדרום אפריקה התנצלו בפני פלסטינים על תרומתם למחיקת כפרם. וזה הסיפור. הקרן הקיימת לישראל גייסה לאורך השנים תרומות מיהודים ברחבי העולם כדי לממן נטיעת עצים ויערות לא פעם על חורבותיהם של כפרים פלסטינים. אחד היערות הללו הוא יער לוי, הסמוך לצומת גולני, שהוקם על חורבות הכפר הפלסטיני לוביה. בתחילת החודש הגיעה לישראל משלחת המייצגת 200 יהודים מדרום אפריקה להתנצל בפני עקורי לוביה על חלקם בהקמת היער. We are now in the neighborhood of the family called Samalot, Samalot, and the, all the stones around you, as we said before, are destroyed houses, and we are on our way to the top of the village when the mosque and the school and the other neighborhoods were located. We erected this sign of the mosque. Probably the mosque of the village was located here till 1948 and was destroyed. Lubia was the last village to resist the occupation at that time, but in the end of the day, the Lubians, as their Palestinian brothers, had been forced to leave this place. Since the Nakba started in 1948, the Palestinians had been displaced outside of their homeland to the diaspora, and they are still living and suffering in the refugee camps. They are living far away from their homeland and far away from their relatives and families. This event is a result of a long-term process started 5 years ago. It was a meeting between displaced Lubians with a group from South Africa visiting the village after they found out that this forest called South Africa Forest, and they produced a film called The Village Under the Forest. Members of the group Stop the JNF South Africa realized that they were partners in planting this forest on the site of the village. This village of Lubia was a place of life, dwellings of families, planted trees, water wells, and houses of prayer. We, your children from the South African diaspora, came to this place, this village of Lubia, to confess a sin which was done inadvertently by us. This is the forest that we planted, whether we like it or not, whether we knew it or not. The money that we donated to the JNF bought the seeds that grew into these trees that cover your houses, your wells, and your sacred places. What we thought to be an offering of goodwill was turned into theft and raid, assisting in the destruction of this village. This inequity was done by us in our names. We are handing over pledges signed by scores of other Jewish South Africans, at least 200 other Jewish South Africans who, like us, wish to commemorate, acknowledge, and make symbolic reparation to the people of Lubia and their descendants. As a Jewish South African, I wish to declare that whether as a child or as an adult, I have made a donation to the Jewish National Fund. Such a contribution was made prior to my understanding the true and hidden role that the JNF has played in Israel-Palestine. אני מוכן לקבל התנצלות מכל מי שחושב את עצמו שהוא היה גורם ויש לו השפעה על מה שקרה ומה שהוא יכול להשפיע או לעשות פתרון שייתן לי את זכויותיי על האדמות שלי שאני השארתי, ההורים שלי השאירו לפני 67 שנים. שרי טרמטי מתחילה את השבוע שלה מוקדם בבוקר, עם מסיעה חולים פלסטינים מהמחסומים בגדה לבתי חולים בישראל.
וזה השם של החולה שאנחנו לוקחים, בדרך כלל זה ילדים עם המשפחות שלהם. שרית היא אחת מ-600 מתנדבים בעמותה בדרך להחלמה. היא מגיעה אל מחסומים נעלין, תרקומיה ושער אפרים. הבוקר היא נוסעת למחסום אייל. אני נחשפתי לאנשים, נחשפתי למשפחה, נחשפתי להורים שדואגים לילד שלהם. שום דבר שהוא שונה ממה שאנחנו, מהיומיום שלנו. פשוט מדברים שפה אחרת. אין לנו שום כוונה להיכנס לפוליטיקה. זה גם לא ארגון שהוא פוליטי. אבל במציאות שלנו, הכל פוליטי. כאן, במעבר אייל, עוברים כל יום מעל 4,000 פלסטינאים לישראל. אחד מהם הוא עימד, אביו של קרם ששבר את ידו. עשו לו ניתוח במוסטשפה דרוויש נזל בקלקילי. אחרי 4 חודשים אמרו לנו, אנחנו לא יכולים לעשות לו כלום. אמרו לי, יש בשניידר דוקטורים טובים וחזקים ומטפלים טוב, אז אמרתי לקח אותו לשניידר. הרשות הפלסטינית מעניקה בדרך כלל כיסוי כספי לתושביה עבור טיפולים מורכבים בבתי חולים בישראל. אבל לא כך היה במקרה של קרם. אם אני לא יכול להסתכל כל יום על יד של הבן שלי כואבת, זה גם כואבת יותר מהכסף. בשנה האחרונה העמותה בדרך להחלמה הסיעה יותר מ-8,000 חולים מעזה ומהגדה המערבית. רובם ילדים. מלאק נופל רק בת 3, וכבר 2.5 מטופלת בשיבה. היא סובלת ממחלה נדירה במערכת העיכול. לדברי אימה, בית החולים ברמלה לא יכול לספק מענה. בנתי לאולה, אול וחדה, התוופת על 40 יום, כעמר 40 יום, מה שחסו של חילה ומה ערפו שול מרד אלי עינדה, עינינה ברמלה. ותוופת בעד 40 יום, الولد اللي بعدها, بعد بنتين جبتها, برضو نفس المرض تشخص اخذنا على المقاصد شخصوه بهداسه فحص وما لحقنا نعرف المرض اللي معه ونبلش نعالجه وحولونا هنا على رمبم بس بقى الوضع عنده سيء ما بتحملش زراعه كان عمره 6 شهور ملك عبره باצלحه اشتلات مخ عظم היום היא מגיעה לטיפולים רק פעם בשבועיים. צבירה יעני, في المواصلات, في طلعتنا الصبح من الدار, في اجرة المواصلات يعني. كلها معاناة. كل الشكات يعني. מאז צוק איתן, מדיניות היתרי הכניסה לישראל השתנתה. האישורים בוטלו ונדרשה הערכה מחודשת של המדיניות. אם אנחנו הרסנו להם את הבית, למשל, או הרגנו להם מישהו מהמשפחה, וברגע שאחד מהתנאים האלה מתקיים, אז עוד פעם בעיניים הישראליות, הפוטנציאל לנקמה גדל. גם מדיניות הכיסוי הכספי מטעם הרשות הפלסטינית הוקשחה. יש עדיפות ברורה לטיפולים במסגרת הרשות. אני תומך בגישה שצריך לבנות מערך רפואי ברשות הפלסטינית, כי בסופו של דבר זה מבחינתי, זה, נקרא לזה החזון, שיהיה להם את אותם שירותים שיש לנו. עדיין אין להם או את הפסיליטיס או את הידע. כל פעילות העמותה לא הייתה אפשרית ללא נעים, שותפו של יובל בצד הפלסטיני. לנעים קוראים בכפר איש השלום. הוא אינו מאמין בנקם ושנאה, למרות שיש לו סיבות לכך. הבן שלי בגיל 5 קיבל דקירות מנשק של חייל ישראלי ויושפס בבית חולים. בגיל 5 חודשים, כי באו לעצור את האח שלי ועשו חיפוש בבית, והחייל לא ידע שיש תינוק במיטה של התינוק, אז התחיל לעשות חיפוש עם הנשק שלו. דקר את הילד כמה דקירות בנשק. נעים הצטרף לעמותה בדרך להחלמה לפני 4 שנים, כשבן של חבר חלה בסרטן ונזקק לטיפול יומיומי בבית חולים בישראל. הוא הרוויח 2,000 שקל בחודש, ואם הוא היה נוסע כל יום, היה משלם פי 5 מהסכום הזה. קרם מאושפז במצב אנוש בטיפול נמרץ בקלקיליה עם גידול בראש. אביו מנסה לגייס 10,000 שקלים לטיפול ניסיוני שיוכל למנוע את התפשטות הגידול. All of our children, their dreams to have a gun, because they see the guns all the time with the soldiers, every day, and the soldiers shooting to them. But you have another dream. I don't want to see the occupation.
in any place in the world, not just in Palestine. I want to finish the occupation, but without guns and without bombs. הרם הוא זה שהפגיש בין יובל לנעים שליוו אותו בארבעת השנים האחרונות. למרות המציאות הקשה, הם אף פעם לא מרפים, וממשיכים לקוות בדרך להחלמה.